אנחנו כאן בלייב. אני רק אומר לחברים, אם תרצו, תראו את כל הכוח הציוני שהגיע היום לבת ים על מנת לעודד את האנשים פה לצאת מהבתים, לצאת מהבתי קפה, וכמובן, אבל כרגע ספציפית, ולומר להם, צאו להצביע, צאו מהים, לכו להצביע, אל תבחרו בבג"ץ, בזה שאתם לא יוצאים להצביע, אתם בעצם כך בוחרים בבג"ץ שהם שודדים מהעם את הדמוקרטיה. אז לא רוצים את הדיקטטורה המשפטית של בג"ץ, נכון? אז יאללה חברים, תראו, אנחנו הגענו היום להמונים, הגענו לעשות פה את התהלוכה הזאת בלב בת ים, ונכון, עולים לעם, מחופשים פה חלקם בפיראטים, בשופטים, ואנחנו קוראים פה לעם לצאת ולהצביע, לא לבחור בדיקטטורה המשפטית של בג"ץ. חברים, בינתיים אתם תשתפו, תראו את התהלוכה הזאת, איזה יופי, אתם חלק מאיתנו. יצאתם להצביע? כל הכבוד, כל הכבוד לך, כל הכבוד, כל הכבוד שאתה יוצא להצביע. אז כמו שאתם רואים פה חברים, את התהלוכה הציונית הזאת בלב הטיילת של בת ים, שקוראים לאנשים לצאת ולהצביע, אנחנו בהצלחות כבירות, חילקנו פליירים, עומדים פה עם דגלים וגורמים לאנשים לצאת פה להצביע. הערנות של האנשים עולה, ובעצם כך אנחנו עוזרים למחנה הלאומי, עוזרים למדינת ישראל, לעם ישראל, לעמוד פה. זהו, עצרו, בואו נעצור פה, בואו נעצור. חברים, אז קצת נספר לכם על מה שאנחנו עושים היום למי שמצטרף רק עכשיו. כמובן, קודם כל אתם משתפים את הסרטון הזה, וכדי שעוד אנשים יוכלו לראות את זה. המהות של היום זה לצאת ברחובות של מדינת ישראל ולחשוף לאנשים את המעללים של בג"ץ שמעביר את מדינת ישראל יום ולילה. בג"ץ בעצם בדרכים לא דרכים שודד לנו את הדמוקרטיה מהידיים ולוקח את הכוח לעצמו, מנכס לעצמו וגורם לנו כישות ציונית, כעם ריבון, להרגיש פה נחלש ונרפס בדברים שהוא עושה. הוא בעצם מבטל חוקים, מבטל חקיקה, מבטל רפורמות, פסיקאות, ובעצם כך שולט, לוקח את החוק שלו לידיים, ומי שלא מצביע, מי שלא עכשיו יקום מהבית ושים את הפתק, ישים את הפתק בקלפי למפלגות שמחפשות למנוע את ההשתלטות של בג"ץ על מדינת ישראל, ולא אומרות לבג"ץ בואו תשלוט מעלינו, הם בעצם כך, מי שלא עושה את זה, אז הוא אומר לבג"ץ בואו תשלטו, אתם העם. לא ניתן לכל כותבי המכתבים האלה שחושבים שהם מעל העם להחליט עבורנו. נכון. אנחנו הריבון ואנחנו נחליט. נכון. אז יאללה חברים, עכשיו אנחנו נלך בזהירות, בזהירות, אנחנו חוצים עכשיו את הכביש ונלך לכיוון הבית קפה שם, אנחנו נקרא לאנשים לצאת ולהצביע. חבר'ה, תיזהרו. הנה עוד אחד מהרכבים שלנו, אתם יכולים לראות. לירן, שמור על הילד. אדוני, יצאת להצביע? תצא, תצא, כל הכבוד. הנה, אתם יכולים לראות את התהלוכה שלנו עכשיו. חברים, אנחנו הגענו לומר לכם, כולנו פה ביחד, שאם לא תצאו להצביע, מה שבג"ץ יעשה, הוא יצביע במקומכם ויקח את החוק לידיים ויקח לנו את הריבונות במדינת ישראל. צאו להצביע, צאו לבחור בדמוקרטיה ולא בדיקטטורה המשפטית של בג"ץ. יש לנו זכות חוקית, מולדת, ארץ ישראל. צאו לבחור צאו לבחור במפלגות שתומכות במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. צאו לבחור במדינות, במפלגות שרוצות לשלוט פה ולא אומרות לבג"ץ, קחו תשלוט אתה ואתה תבחר ותחוקק את החוקים שאתה רוצה. בג"ץ במשך שנים שודד לעם ישראל את הדמוקרטיה מהידיים, והיום זה היום שאנחנו אומרים ומצביעים, הכוח הוא שלנו ואנחנו הריבון, העם הוא הריבון ורק העם יחליט. אז כולכם חברים, כל מי שיושב בבתי קפה, תהנו, תשתספו, תשתו, אבל רק אל תשכחו לעשות את הדבר הנבון שלוקח בדיוק 5 דקות לצאת ולהצביע. שימו מפלגה שתומכת במדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. שימו, תבחרו במפלגות שלא אומרות למדינת ישראל שהיא תהפוך למדינת כל אזרחיה. תבחרו במפלגה שרוצה שמדינת ישראל תישאר מפלגה, מדינה יהודית ודמוקרטית. אל תשכחו את הדבר הזה. כל הכבוד חברים, אז אנחנו בלב הלייב שלנו, כמו שאתם רואים, כל הכבוד לכם על השיתופים, תמשיכו לשתף. אנחנו נמצאים פה ליד הבתי קפה, אנחנו נחלק פה לאנשים את הפליירים שמראים על גרבוז, מה שהוא חושב פה על הציבור מהגוש הלאומי. כמה לא טוב ניתן. לישראל.
נכון, נכון, תראי איזה יופי, נכון, נאווה? אוהבים את עם ישראל שלנו, זה אנחנו. תכירו את נאווה, מאימהות למען לוחמים, לוחמת ציונית. תראו את השלט שלה. תראו את האהבה שאנחנו מקבלים כאן, ואנשים שהולכים עוד מעט לצאת ולהצביע. אנחנו נעודד אותם לבחור בדמוקרטיה ולא לבחור בדיקטטורה. חברים, בוחרים בדמוקרטיה ולא בוחרים בדיקטטורה, רצו להצביע. תודה, תודה, תודה. ואתם יכולים לראות פה את, את הכוח הציוני בלב בת ים. מה אתה, אמיר? מה העניינים? טוב להיות פה. שלום לצופים. אנשים להצביע. יאללה, כל הכבוד. רון. מה קורה? מילה לצופים שלנו? אני רוצה לומר לכל הצופים שלנו היקרים, צאו להצביע ואל תיתנו לבגץ להכריע. הדמוקרטיה שלנו היא מעל הכל, זה החירות שלנו, זה הזהות שלנו. צאו להצביע למפלגות שתומכות במדינה יהודית ודמוקרטית. נכון. ולא נכון. תומכות בהגמוניה, בחונטה המשפטית שקובעת פה מדיניות. נכון, כל הכבוד. ריבונות היא אך ורק שלכם. נכון, נכון. חשוב להדגיש ולומר את זה תמיד, זה לא סיסמאות, העם הוא הריבון, רק העם יחליט. בגץ, אתה הופך לנו את החיים לחיים תחת ישות של משהו שלא בחרנו בהם, וזה לא חלק מרצוננו. לא בחרנו בקלפי בגץ, לא שמנו בקלפי בית ג' צדיק סופית. אנחנו בוחרים בקלפי מפלגות שרוצות לשלוט פה, מפלגות שרוצות שמדינת ישראל תישאר כמדינה יהודית ודמוקרטית, ש... מפלגות שתומכות באג'נדה של העם הוא הריבון, משהו שהוא נורא פשוט, והיום הוא נהפך למשהו שהוא כנראה לא כל כך פשוט. כן, רון, אתה איתנו. אני רק רוצה להוסיף עוד כמה מילים, שבגץ באופן סיסטמטי פשוט עובר על חוק יסוד הכנסת, סעיף 7א, ונותן פעם אחר פעם לתומכי טרור להיכנס נכון, לכנסת. נכון. אנחנו, העם הריבון, צריכים לבוא ולהגיד לבגץ שלעבור על החוק, זה לא בא בחשבון, לא בא בחשבון, נקודה. חברים, חשוב להדגיש, מילים אחרונות, לפני שאנחנו מסיימים, תבחרו במפלגות שעוברות אחוז החסימה, תבחרו במפלגות שבטוח יעבירו פה חוקים, תבחרו במפלגות שיכולות לעשות את זה, אתם כבר יודעים למי לעשות, אבל אל תבחרו במפלגות שקורות למדינת ישראל, למדינה, להפוך למדינת כל אזרחיה, שנהפוך למדינה דמוקרטית ולא מפלגה יהודית. אז כל הכבוד לכם חברים, שתפו את הלייב הזה, אנחנו בשעת חירום, עוד כמה שעות נסגרות הקלפיות, וזה הרגע שלנו לצאת להצביע. לצאת להצביע ולהשפיע, להשפיע. יצאתם להצביע? אז יאללה, אתם חייבים לעשות את זה, חייבים. כל הכבוד, כל הכבוד, לצאת להצביע, לצאת להצביע. כל הכבוד, גברתי, אז תוציאי את הילדים עכשיו. כל הכבוד. אתה רוצה להצביע? אני כבר הצבעתי. כל הכבוד, יופי חברים, אתם רואים את העבודה שלנו. אני צריך את היד השנייה עכשיו גם חלק בפליירים. יש לנו עוד עשרות של פעילים ברחבי הארץ שמסתובבים בצמתים, בשווקים, ברחובות, הולכים ומשכנעים אנשים לצאת להצביע. אתם יכולים לראות שם את האנשים שלנו פה, יכולים לראות אותם שמה. פה, כאן, כולנו פה ביחד קוראים לעם ישראל לצאת ולבחור בדמוקרטיה ולא לבחור בדיקטטורה. אחלה של בת ים, אוהבים אתכם. יאללה, חבר'ה, תשתפו את הסרטון.